פרשת השבוע שנקרא פרשת השם השבת, פרשת ויחי. כרגיל נתחיל בסיפור קטן. הייתי פעם בכולל לומד, ויצאתי החוצה, אתה יודע, יש עוד כוס מים. לא ראיתי כוסות, אז לקחתי מאיזה מקום כמה כוסות, שלפתי, לקחתי כוס אחת, נשארו ארבע כוסות, שמתי אותם על הקולר. ובדיוק נזכרתי באיזה דבר תורה, הוצאתי מהכיס פנקס ועט, ורשמתי את דבר תורה. בא איזה חבר מהכולל, תגיד, ראית פה כוסות? אז אני בא לענות לו, אבל אני לא כמו נשים יכולות לה גם לדבר, גם לכתוב, שתהיה בריאה, עושה הרבה דברים ביחד. אני לא מסוגל. אם אני כותב, מישהו מדבר איתי, אני פתאום כותב מה שהוא אומר לי. אתה יודע, זה... ככה זה. אז לא עניתי לו. אמרתי שאני אסיים לכתוב, שאני לא אשכח את זה, אני אענה לו. אז הוא, אני שומע אותו אומר את זה. טוב, אני רואה שאתה לא מתייחס אליי, אז אני אתפעל להשם. ככה הוא אומר. בורא עולם, אני צמא, תשלח לי כוס לשתות, ורשם לך בורא עולם. פתאום הוא רואה כוס על הקולר, הוא אומר, הנה, אתה לא מבין. עכשיו אני עדיין כותב, אני כבר מבין מה קורה, מה הולך לקרות פה. ואז סיימתי לכתוב, הוא אומר לי, תקשיב, לא התייחסת אליי, ביקשתי עם בורא עולם, ובורא עולם שלח לי כוס, ראית מה זה? אמרתי לו, תקשיב טוב, אני הייתי באמצע לכתוב, הסברתי לו מה קרה. הקדוש ברוך הוא הביא לך כבר את הכוס, היא הייתה מוכנה. אתה באת עם העיניים שלך, הסתכלת, לא ראית אותה. אני ראיתי איך הוא, לא, הוא לא רואה את הכוס. זה על הקולר. בורא עולם חיכה שתפתח את הפה שלך ותבקש כוס. ברגע שפתח את הפה שלך ויקש את הכוס, לא כי נתן לך כוס. וזה הזכיר לי סיפור על, על הבעל שם טוב, שהם היו יוצאים הרבה ליערות בשביל להתבודד, לבקש עם בורא עולם, ואתה יודע, להתחזק באהבת השם. כשהם יצאו ליער, נגמרו להם הבקבוקי מים. אז בא התלמיד לבעל שם טוב, אומר לו, כבוד הרב, אנחנו רוצים לשתות. אומר לו, מה, אני מרים הנביאה? מה, אני בעירה של מרים? בעל בורא עולם? אז הוא עושה את הקרפיים שלו, בורא עולם, אבא שבשמיים, אנחנו רוצים לשתות, אני רואה את החוצמאים, יש לנו מים לרפואה. פתאום הוא רואה איזה אחד, סבל, גוי, סוחב על הכתפיים שלו שתי דליים של מים. ישר הוא רץ אליו, הוא אומר לו, תקשיב, אני כבר מבולבל פה שלושה ימים, אני טועה ביער, הולך לפה, זה לא פה, הולך לשם, זה לא שם. אני ממש, תעזור לי איך אני אצא מהיער. אמר לו, זה לא היה לך המון כסף. תביא לי כמה כוסות לשתות, אני אגיד לך איך יוצאים מפה. למה, היה בקיא ביציאה מהכניסה ליער, הוא היה חסיד, החסידים חולים על היערות, כל היום מסתובבים ביערות. גוי, נתנו לשתות, תללים תללם, יצא מהיער. הוא בא לבעל השם טוב, כבוד הרב, איזה שמחה, איזה ישועה. אמר לו, הבעל השם טוב, אני למדתי מהסיפור הזה משהו אחד. הקדוש ברוך הוא כבר מכין לך פה במשך שלושה ימים מים, הוא משעג'ע אותו, הלך להווייז, הוא מסתובב, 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 רק בשביל שתשתה מים, אבל אתה לא התפללת לבורא עולם. בשנייה שהתפללת, ראית אותו. איך זה קשור בפרשה שלנו? שימו לב טוב. אומר יעקב אבינו, ואני נתתי לך שכם אחד על אחיך, אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי. יעקב אבינו בעצם אומר ליוסף, יש לך את הזכות להיקבר איתי ביחד. והוא אומר לו, מה זה בחרבי ובקשתי? הוא אומר לו, בצלותי ובבעותי, בתפילה שלי ובתחנון שלי. זאת אומרת שיעקב אבינו הצליח לקחת את שכם מהאמורי על ידי תפילה מבורא עולם. יעקב אבינו מראה לנו פה דבר יסוד עצום. כשבן אדם רוצה משהו בחיים שלו, הוא יכול להשיג אותו בכוח ההשתדלות, כי ככה השם ברא את העולם. אבל אם אתה רוצה שתהיה ברכה במה שאתה עושה, שאתה רוצה שיהיה הברכה בזיווג, אתה רוצה שיהיה לך זיווג טוב, אתה יכול ללכת לחפש בשלוותה איזה נער גבעות שיסתכל עלייך. כן, וכן להפך. אבל הכי יקר, זה, לא, זה בלי ברכה. אין ברכה בשידוך הזה. אתה רוצה שידוך טוב? תפלל לבורא עולם. תשמור על הצניעות שלך, על הפה שלך, להיות ענב, להיות בן תורה אמיתי, להיות צנועה. הקדוש ברוך הוא ייתן לך את השידוך הנכון והטוב ביותר עבורך בעולם, בעולם הזה, ולנצח הצרכים בעולם הבא. שתוכלו להביא את הילדים טובים וצדיקים. כשאנחנו הולכים ועושים את הדברים בהשתדלות של הכוח שלנו, בכוח הזרוע שלנו, ברכה בעולם, תסתדר בכוח הזרוע שלך. אתה לא תצליח שיהיה לך ברכה בחיים, כי ברכה לא מביאים עם כוח. ברכה מביאים עם תפילה. כשבן אדם מתפלל לבורא עולם, היה פה הרב ארוש, שיהיה בריא. והוא יראה לי בסידור שלו,
שיש לו בבקשה עם חבורי עולם, אל תביא לי שום דבר בלי תפילה. שאני אתרגל, שכשאני מתפלל, אני מקבל, שאני אבין שכלום לא ממני, הכל רק ממך, אני בלעדיך, אני כלום עפר ואפר. ברגע שאדם ככה חי, איזה חיים טובים. איזה חיים מאושרים, אני בידיים של בורא עולם, הוא הכי טוב, הוא הכי עשיר, הוא הכי חזק, הוא הכי רופא, הוא יודע לעשות הכל. אני מדבר רק איתו. אף אחד לא יכול לעזור לי. וככה הבאדם מגיע לרמה גבוהה מאוד של ביטחון, של אמונה, של שמחה, של ישועות גדולות, וכן ירצון ונאמר אמן.